באסטרולוגיה יש כל מיני חלוקות של מזלות. אחד מהחלוקות זה חלוקה למזלות נקביים וגבריים. למה זה מעניין לדעת? אם גבר נולד במזל שהוא שייך למזלות נקביים, במיוחד מזל סרטן ומזל דגים, יותר קשה לו. יותר קשה לו לתפקד כגבר. למה? כי במזלות האלה מאוד מוקדש קטע של הרגש, של העולם הפנימי, של להתחשב, של להרגיש, אוקיי? אבל הוא גבר, הוא צריך להיות חזק. הוא צריך לעשות מה שהוא צריך לעשות, הוא צריך להיות עם חוסן כזה פנימי. ואם הם לא מצליחים להתמודד עם זה, אז זה יכול להביא להיסטריה, לצעקות, וזה ממש ממש לא נעים לסביבה. פשוט תבינו מאיפה באים כל מיני תופעות של גברים שהם נולדו במזלות של מים, במיוחד. אותו דבר נשים, אם היא נולדה במזל ששייך למזלות גבריים, במיוחד מזל טלה, מזל אריה, היא רוצה להיות ראשונה, היא רוצה להיות חזקה, היא רוצה לעשות מה שבא לה, היא לא שמה לב שאולי מישהו נפגע פה, היא רוצה להיות במרכז, פחות מתחשבת, אז כאישה יותר קשה לה לתפקד. אולי לא אכפת לה, אבל לסביבה כן אכפת, ולסביבה זה כן מפריע, וברגע שזה מפריע לסביבה, גם היא נפגעת מזה. אז מה שהיא צריכה לעבוד יותר על הגמישות, יותר על נשיות. זהו, זה כמה דברים שאני רציתי להגיד לכם, שתבינו קצת את הפסיכולוגיה.